שלום לכם. ברוכים הבאים למערכת השידורים הלאומית. שמי יוסי לונדין, ואנחנו לומדים אזרחות לחטיבה העליונה לקראת בחינת הבגרות. היום נעסוק באשכול העולם היהודי, והפעם בסוגיה של הקהילות היהודיות בתפוצות. כל העולם חווה את מגפת הקורונה, גם מדינת ישראל. במדינת ישראל, ברוך השם, נגרמו נזקים קשים, אבל הצליחו להשתלט פחות או יותר על המגפה. בקהילות היהודיות בתפוצות הסיפור קצת יותר מורכב. בידיעה שהתפרסמה בשלישי במאי 2020 בישראל היום, סופר. בקהילות היהודיות מחוץ לישראל גובה המגפה מחיר היום. מתוך אוכלוסייה גלובלית של 8 מיליון יהודים, מספר המתים מגיע כבר לאלפים, ממשיך לנסוק. נתונים יהודים מדויקים מספר היהודים שמתו מנגיף אינם בנמצא, משום שהממשלות אינם מונעות את אזרחיהם היהודים שנפטרו בנפרד משאר מתיהם, וברוב המקומות אין לקהילה היהודית חשבון מלא של נפטרים מתוכה. מה שברור בו ששיעור המוות בין היהודים גבוה לאין ערוך בתפוצות בהשוואה לישראל, וכי הנגיף גבוה פוגע קשות בעולם היהודי. במקומות רבים בעולם שיעור הדבקה ומוות בין היהודים גבוה במידה רבה מאשר בקרב האוכלוסייה שאינה יהודית. הסוגיה כמובן סוגיה עצובה, מה הסיבות לה ואיך פותרים אותה, זה נושא כמובן מעניין וחשוב, אבל השאלה היא למה אני בכלל מביא לכם את השקופית הזאת בפתיחה לשיעור אזרחות. מה הקשר שישנו בין העם היהודי היושב במדינת ישראל, מדינת ישראל הריבונית, אזרחי ישראל, לבין הקהילות היהודיות היושבות בתפוצות? למה הסיפור הזה, במה שקראנו כרגע, צריך לעניין אותנו מעבר לצער כללי אנשים שנפטרים ברחבי העולם? כדי לענות על זה, צריך קצת להכיר את הקשר הייחודי בין מדינת ישראל לבין התפוצות, את המשמעויות שלו, את החוקים הקשורים אליו, וגם את הבעיות שנלוות אליו. נצא לדרך. כשאנחנו מדברים על העם היהודי, אנחנו מדברים על העם היהודי נמצא בעצם בכל חלקי העולם. מדינת ישראל הוקמה כמדינתו של העם היהודי, הוקמה מתוקף הדרישה של העם היהודי לבוא ולהקים מדינה, אנחנו מכירים את חוק השבות, שבעצם רואה בכל יהודי בעולם פוטנציאל לבוא ולהיות אזרח במדינת ישראל, ולכן ממילא העם היהודי קשוב בכל מקום שהוא נמצא לבעיותיהם של הקהילות היהודיות בכל מקום. מי בעצם כלול בקהילות היהודיות? בואו נעשה קצת סדר קודם כל במספרים. המספרים הם לא מדויקים, ישנם שיטות שונות כיצד לבוא ולהעריך את המספרים השונים. למה יש את השיטות השונות? נראה עוד מעט, אבל נדבר פחות או יותר על מספרים מקובלים, כפי שהם מקובלים נכון לספטמבר 2019. בסך הכל מדובר היום בעולם פחות או יותר על כ-15 מיליון יהודים, כאשר במדינת ישראל יש 6.7, 6.8 מיליון יהודים, ועוד כ-400 אלף, מה שנקרא זכאי חוק השבות, נושא מורכב, נושא מסובך, שאליו יוקדש שיעור נפרד. מי הם בדיוק אותם יהודים במדינת ישראל, שאינם יהודים לפי הלכה, אך אינם זכאים לחוק השבות. זאת אומרת שבעולם יש לנו בסביבות כ-8 מיליון יהודים. 8 מיליון היהודים האלה מתחלקים בצורה הבאה. המרכז הגדול ביותר, שנמצא במרחק אדיר מכל המרכזים האחרים, זה ארצות הברית של אמריקה, זהו המרכז היהודי הגדול בעולם, תמיד מחלוקת, האם הוא גדול כמו ישראל, יותר מישראל, פחות מישראל, המספרים הם לא מדויקים, פחות או יותר כנראה שמספרים פלוס מינוס שווים בין ישראל לבין יהדות ארצות הברית. יש לנו עוד כחצי מיליון יהודים בצרפת, קהילה השלישית בגודלה, קהילות גדולות יש לנו גם בקנדה, בבריטניה, בארגנטינה וברוסיה, ויש לנו עוד קהילות של כ-120 אלף איש, גם באוקראינה ואוסטרליה, ועוד עשרות קהילות שבהן יש מספר מצומצם של כרבבות יהודים, פחות או יותר אלו המרכזים היהודים הנמצאים בעולם. איך בכלל אנחנו באים וסופרים מי זה יהודי? הסיפור הוא סיפור מסובך, הוא קשור להרבה מאוד סוגיות בדמוגרפיה, בתורת האוכלוסייה, נעשה טיפה סדר. אפשרות אחת לספור זה בצורה הלכתית. ההלכה היהודית רואה ביהודי, מי שהוא בן לאם יהודיה או שהתגייר כהלכה, בהנחה שמדובר על האורתודוקסים. הגדרה שנייה, הכי בדרך כלל ההגדרה המקובלת בקרב הסוציולוגים והדמוגרפיים, זה מה שנקרא יהודי ליבה. יהודי ליבה זה אומר אנשים שאתה שואל אותם מי אתה, הם נותנים הגדרה סובייקטיבית אישית, אנחנו יהודים. נוסף לכך, הם לא רק מסתפקים מזה, אלא יש להם גם איזושהי מעורבות בקהילה היהודית. הם באים לבית הכנסת, פעם בשנה, פעמיים בשנה, שלוש פעמים בשנה, כל יום, אבל באים לבית הכנסת מתישהו, הם פעילים בקהילה היהודית, הם נקראים יהודי ליבה. עכשיו, ההגדרה הזו היא הגדרה שהיא קצת בעייתית, מבחינה הלכתית, כי יכול להיות יהודי, שיהודי הלכתי לכל דבר ועניין, שהוא לא מגדיר את עצמו יהודי, ואין לו שום עניין לבוא ולהזדהות עם הקהילות היהודיות ולהגיע לתקסיה. ומצד שני, יכול להיות אדם שהוא אדם נוצרי או מוסלמי, שהוא בן או בת זוג
של יהודי, שלא עבר גיור כהלכה, אבל הוא מרגיש יהודי, מרגיש הזדהות עם העם היהודי, בא לתקסים השונים בקהילות היהודיות, והוא כן יספר כיהודי ליבה, מחלוקת גדולה בין הדמוגרפים, אבל בכל אופן זה הגדרה של יהודי ליבה. אפשרות שלישית מרחיבה בהרבה, זו אפשרות של זכאי חוק השבות. זכאי חוק השבות, אם אתם מכירים, אנחנו מדברים על זכאי חוק השבות, הם כוללים לא רק יהודי, אלא גם בן בת זוג של יהודי, בנו ביתו של יהודי הוא בן בת זוגם, נכדו של יהודי הוא בן בת זוגם, כמובן שהסיפור הזה מרחיב מאוד מאוד את גבולות העם היהודי, שם ההשוואה בארצות הברית של אמריקה, יש כ-6 מיליון יהודים, יש כאלה שבאים ואומרים שאם אנחנו הולכים לזכאי חוק השבות, זה מגיע ל-11 מיליון איש, כמובן מספר גדול בהרבה. דבר אחד ברור בכל מקום בעולם, בכל מקום בעולם חוץ ממדינת ישראל יש ירידה, הולכת ומתמשכת והולכת וגוברת במספרים של העם היהודי. זה קורה בגלל תהליכים של איבוד זהות יהודית, שמביאה הרבה מאוד פעמים להתבוללות, להתמעות בתוך העם שבו הם נמצאים. יהודים גם הרבה פעמים בקהילות רבות יש להם ריבוי טבעי שלילי או ריבוי טבעי נמוך יחסית, עוד פעם למעט מדינת ישראל, הדבר הזה בהחלט מאוד מאוד מצמצם את היקפה של הקהילה היהודית, הקהילות היהודיות הגדולות בעולם, דוגמה שאנחנו רואים מכאן, זה באמת דוגמה מהימים שבה הוקמה הקהילה היהודית באמריקה, הקהילות האלה הולכות ומצטמצמות. הדבר הזה אומר על ההיסטוריה היהודית, על העתיד היהודי, זה כבר שאלה מעניינת ששווה לבוא ולחשוב עליה. בואו נדבר רגע על היהודים בתפוצות. קחו לכם בן גילכם שחי לו בארצות הברית, או בצרפת, או בגרמניה, או באוקראינה, או בכל מקום אחר. ששואלים אותו מי אתה, הוא בעצם עונה על 3 קטגוריות, עונה על 3 זהויות. הוא שונה על זהות אזרחית, כלומר, באיזה מדינה הוא משתייך, לאיזה מדינה הוא אזרח, אזרח אמריקאי, אזרח גרמני, אזרח רוסי, אזרח צרפתי. הוא מדבר על זהות לאומית, הוא חלק מהעם היהודי, אבל הוא אינו בהכרח אזרח מדינת ישראל, והוא מדבר גם על הזהות הדתית, לאיזה מהזרמים הדתיים במדינת ישראל, בזרמים דתיים בעם היהודי, סליחה, לא במדינת ישראל, אתה משתייך, סוגיה מורכבת, אנחנו פחות מכירים את מדינת ישראל, מכירים אותה יותר בקרב הקהילות היהודיות הנמצאות בעולם. נלך לאט לאט. כשאנחנו מדברים על זהות אזרחית ולאומית. זהות הבסיסית של כל אדם ואדם זה האזרחות של הארץ, בה הוא נולד או בה הוא מתגורר או בה הוא גדל ומשתייך אליה. אנשים הרבה פעמים אוהבים להצהיר ובצדק על נאמנותם ועל גאוותם להיות אזרחים אמריקאים, אזרחים צרפתים או כל אזרחים אחרים. ליהודים ברחבי העולם יש תמיד איזושהי בעיה קטנה שמנסים לבוא ולברוך ממנה, אני קורא כשאלת הנאמנות הכפולה. אם אתה אמריקאי ואתה גם יהודי, למי אתה נאמן יותר? האם אתה נאמן יותר לארצות הברית של אמריקה, או למדינתו של העם היהודי, למדינת ישראל? רוב היהודים נוטים שלא להיקלע לסיטואציה הזו של שאלות כאלה, כי זה כמובן שאלה שתומת בתוכו בה הרבה צרות, ושהם נקלעים, בהרבה מאוד מקרים מעדיפים את הנאמנות לארץ מולדתם, ואף אחד לא יכול לבוא בטענות אליהם, אבל שני מקרים שעוררו סערה רבתי, סביב השאלה הזאת. המקרה הידוע מכולם זה מקרה של המרגל היהודי-אמריקאי ג'ונתן או יונתן פולארד, אזרח יהודי-אמריקאי שלפני כמה עשרות שנים החליט לרגל לטובת מדינת ישראל, מתוך ראייה שלו את צרכיה של מדינת ישראל והרצון שלו לבוא ולהעביר שדות צבאיים אמריקאים, שהוא לא היה מורשה לבוא ולהעביר, למדינת ישראל. הוא העדיף במקרה כזה את הזהות הלאומית שלו לפני הזהות האזרחית שלו, והדבר הזה בהחלט יצר בעיה קשה מאוד, הוא נתפס, נידון לעונש קשה למאסר ארוך שנים, והשאלה שלו בהחלט הציפה את כל סוגיית הנאמנות הכפולה בקרב יהדות אמריקה ויהדות העולם. אבל רוב היהודים לא מגיעים לסיטואציות כאלה. הם אזרחים נאמנים במדינותיהם, מגיעים לתפקידים בכירים, חלקם נושאים תפקידי ממשל, או תפקידים בכירים במערך התרבות, או הפיננסים, או המחקר, או כל דבר אחר, וזו הזהות הראשונה שלהם. הזהות השנייה, הזהות הלאומית. היום רוב היהודים בעולם בהחלט לא מתביישים ביהדותם, גאים ביהדותם ומבטאים אותם בעזרת השתייכות לארגונים כאלה ואחרים. בארצות הברית של אמריקה ישנה התארגנויות רבות מאוד של הקהילה היהודית, הן ברמה הקהילתית המקומית והן ברמה הארצית. ועידת הנשיאים של יהודי אמריקה, ועד יהודי אמריקאי, הרבה מאוד ארגונים שמאגדים בתוכם את יהדות אמריקה ודואגים לאינטרסים שלה ומבטאים אותה. יהודים רבים ברחבי העולם מקימים מוסדות חינוך משלהם. אנחנו מכירים את חברת קיה חיליאנס, אליאנס ישראלית מצרפת, שפועלת כבר קרוב ל-100-150 שנה ברחבי העולם, בהקמת מוסדות חינוך ליהודיים. אנחנו מכירים את הסנדי סקול וג'וי סקול, מבתי הספר היהודים ברחבי העולם, שבהם יהודים לצד החינוך שלהם כאזרחים של אותה מדינה, באים ונותנים חינוך לילדיהם גם בהיבט
יהודי, סוגיה שקשורה גם לשאלות של זכויות קבוצה או נושאים אחרים. יש מקומות בעולם, כמו בצרפת או בארצות הברית, שבהם אנחנו מכירים רשתות הרדיו וטלוויזיה יהודיות, שבהם אזרחים של אותן מדינות יהודים מבטאים את הצרכים שלהם ואת התרבות שלהם ואת הקשר מיוחד לישראל באמצעות שימוש ברשתות תקשורת. סך הכל יש לנו פה גם זהות אזרחית וגם זהות לאומית. הזהות השלישית היא הזהות הדתית. כשאנחנו מדברים על הזהות הדתית, צריך פה לחדד נושאים שבדרך כלל לא מוכרים לרוב היהודים היושבים במדינת ישראל. במדינת ישראל אנחנו מדברים בדרך כלל על חלוקה לשתי קבוצות עיקריות. יהודים שפחות או יותר מה שמכונה דתיים או חרדים או מסורתיים, שמאמינים בקיום תורה מצוות ומנסים לבוא ולהגשים אותם בחייהם, ויהודים שנמצאים יותר בקוטב החילוני, שהם יהודים טובים לכל דבר ועניין, שלא מאמינים ולא מקיימים את נושא התורה והמצוות. בארצות הגולה סיפור קצת יותר מורכב. אז ישנו אמנם את הזרם, מכונה הזרם האורתודוקסי, שבו נמצאים מה שאנחנו מכנים במדינת ישראל דתיים וחרדים, אבל לצידם יש לנו גם את הרפורמים והקונסרבטיבים וכל מיני זרמים קטנים אחרים, שקיימים במדינת ישראל, אבל הם קיימים במינונים קטנים בהרבה מאשר הם בגולה, בגולה הם הרבה יותר משמעותיים. בואו ננסה להכיר בקצרה את המאפיינים של כל אחד מהזרמים האלה. הזרם הראשון הוא הזרם האורתודוקסי, זרם שכאמור פועל מאוד גם במדינת ישראל ומשמעותי בארצות שונות בגולה. הזרם הזה, בלי להיכנס לכל ההיסטוריה הייחודית שלו, הוא רואה את עצמו כמחויב באופן מלא להלכה ולמסורת היהודית לדורותיה, מימות משה רבינו, דרך הרמב״ם והשולחן ערוך ועד ימינו. בנושא המגדרי, שהוא נושא שהוא מאוד מאוד בולט היום בהבדל בין הזרמים, בדרך כלל אנשי הזרם הזה מקפידים על פעילות דתית נפרדת. בבתי הכנסת, הגברים והנשים יושבים בנפרד או פעילויות דתיות אחרות. בתוך הזרם הזה יש להם כמובן פילוגים ופילוגי פילוגים וזרמים ותתי תתי תתי זרמים, כאשר הזרמים המרכזיים הם מה שנקרא המודרן אורתודוקס, האורתודוקסים המודרניים, קצת מקבילים לציבור הדתי-לאומי בישראל, שהם לצד היותם נאמנים להלכה מאוד משתלבים עם התרבות הכללית, עם המודרנה, עם המדע, עם העסקים, וישנם את הציבור היותר, החרדי יותר, שגם הוא מקביל, גם אם לא זהה לציבור החרדי היושב בארץ, שבדרך כלל שומר על התבדלות משמעותית יותר מהחברה הלא יהודית, מסתייג בדרך כלל מכירות ומהתוודעות ומקרבה לתרבות ולאופנה הכללית השוררת בחברה מסביב. אם כי בקרב היהודים החרדים בארצות הברית, בעיקר ישנו הרבה יותר ממשק של עבודה ואקדמיה מאשר בקרב החרדים היושבים בארץ, הנושא הוא נושא שכדאי לבוא ולהכיר אותו. לצדם פועלת תנועת חב"ד, תנועה שאיפה שיהיה לתפר בין הציבור החרדי לציבור האורתודוקסי המודרני, שהפכה להיות תנועה מרכזית מאוד, שדואגת באמת לקהילות היהודיות כמעט בכל מקום על פני הגלובוס, בצורה מאוד מאוד ייחודית. לצדם של האורתודוקסים יש לנו את הזרם הקונסרבטיבי מסורתי. לא להתבלבל בבקשה עם המסורתיים במדינת ישראל, זה משהו אחר לחלוטין. הזרם הקונסרבטיבי, אנשיו מצד אחד נאמנים להלכה כאורתודוקסים, מצד שני לשיטתם, ועוד פעם מקורה של השיטה הזו עוד בהתפתחויות כאלה ואחרות שחיו במאה ה-19 בגרמניה, ההלכה צריכה להתאים את עצמה לנסיבות משתנות, בהתאם לשינויים היסטוריים, שינויים סוציולוגיים, שינויים חברתיים כאלה ואחרים. הם מאוד מאוד מדגישים את האמונה בערכים הומניסטיים ודמוקרטיים לגווניהם, בעיקר כפי שהם באים לידי ביטוי בתרבות המערבית היום, ומנסים ליצור מתאם בין הערכים האלה לבין קיומה של ההלכה היהודית. יש בקרב התנועה הקונסרבטיבית, קונסרבה, שמרנות, יש להם יחס מגוון מאוד מה עושים באמת עם פרטי ההלכה, אם שומרים פרטי ההלכה לכל עניין ולכל פרט ולכל דקדוק, או שבאים ומשנים איתו במשך הזמן, וכן יש להם יחס מגוון לגבי הנושא של פעילות מעורבת. ברוב המקרים בדרך כלל הם הולכים יותר לכיוון המערבי, מאשר הכיוון השמרני היהודי המסורתי של פעילות נפרדת בין המינים כאשר עוסקים פעילות הלכתית. הזרם השלישי והאחרון, שכנראה הוא הגדול ביותר לפחות בקרב יהדות ארצות הברית, זהו הזרם הרפורמי, הוא הזרם המכונה היהדות המתקדמת. אנשי הזרם הזה יש להם חוסר מחויבות מוחלט למסורת ההלכתית, מבחינתם ההלכה ניתנה באמת למשה מסיני, אבל מאז היא צריכה לבוא ולהתאים את עצמה לרוח הזמן, ולכן היא משתנה מפעם לפעם בהתאם למה שמקובל בעולם. בקרב הרפורמים ישנם מגוון רב של דעות, ישנם כאלה שמקורבים לזרמים קונסרבטיביים, זרמים יותר שמרניים, שבאים ושומרים על ייחוד הלכתי, בהם רק שבת היא מתנהלת בצורה משמעותית, בהם עניינים של טקסי הנישואים והקשרות הם רלוונטיים, ויש כאלה שנמצאים בקוטב של כמעט עקירה של כל זהות יהודית אורתודוקסית לכל דבר ועניין. דבר זה מאוד מאוד משתנה בין הקהילות השונות, כאשר אחד הדברים המרכזיים שהקהילות הרפורמיות מדגישות, זה הנושא שבין אדם לחברו, ולאו דווקא בין אדם למקום. מבחינה מגדרית,
מבחינה משפחתית, התנועה הרפורמית נמצאת בקוטב המאוד מאוד ליברלי של החברה, מבחינתם שוויון מלא בין גברים לנשים, רבניות מכהנות, ממלאות תפקידי תפילה כאלה ואחרים, יחס זהה לחד מינים ולכל הסוגיה הזאת, כפי שבצורה הרבה יותר משמעותית, כפי שמקובל בזרמים הקונסרבטיביים, ודאי בזרם האורתודוקסי. חוץ מהם יש לנו עוד זרמים, כמו הזרם החילוני, שהוא זרם יהודי, אבל בלי זהות דתית, והציבור שגם לאט לאט בא ומאבד את זהותו היהודית מכל סוג שהוא, בין אם חילונית, בין אורתודוקסית, קונסרבטיבית או רפורמית, והולך ונעלם. וילדה ודאי, אינם מתחתנים עם יהודים ונעלמים לתוך המסגרת של הציבור היהודי הכללי. חשוב להדגיש, אנחנו מדברים על ציבור חילוני בקרב הקהילות היהודיות בחו"ל, אנחנו מדברים משהו אחר לחלוטין מאשר ציבור חילוני בארץ. ציבור חילוני בארץ נמצא בתוך מדינה יהודית עם זהות יהודית מאוד משמעותית, גם לא בהקשר הדתי, כמובן של יהודים בחו"ל, הדבר הזה הוא חסר באופן משמעותי. היהודים בעולם מתמודדים עם אתגרים מאוד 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 קשים. האתגר הראשון זה האתגר של האנטישמיות, שהולכת ומתעצמת מפעם לפעם, גם סביב מגפת הקורונה. אמנם אנחנו נמצאים היום במצב, אחד הדברים, מצבים הטובים של העם היהודי בהיסטוריה, אבל עדיין ההופעה של הקעת יהודים, תקיפה של מוסדות דת או מוסדות חינוך, צלבי קרס או דברים כאלה ואחרים, הדבר הזה בהחלט מופיע בקהילות היהודיות ומאוד מאוד מטריד אותם. הבעיה השנייה שבה איתה מתמודדת הקהילה היהודית, זו הבעיה של ההתבוללות. זו אכן תופעה שאנו מתמודדים איתה. דיוויד ורבים מחבריו מתעניינים הרבה פחות במה שנעשה בקהילה היהודית ובמדינת ישראל, ואנו בהחלט מודאגים בנושא המנהיגות היהודית בשנים הקרובות. למה זה קורה? יש הרבה סיבות לכך. הדור הצעיר X, Y, Z מושפע מאוד מתופעת הגלובליזציה ומהטכנולוגיה המתפתחת אשר מטשטשים את הייחודיות ואת המסורת היהודית הנמשכת אלפי שנים. הצעירים היהודים חשופים לתעמולה אנטי-ישראלית ולעיתים אנטישמית, הגורמת להם לראות תמונה חלקית ובלתי מאוזנת אשר מחלישה את הזיקה שלהם למדינת ישראל. וכמו צעירים אחרים, הם נוטים לעזוב את הממסד ואת הקבוצה המקובלים ולפעול באופן אישי ועצמאי. אז בעתיד לא יהיה לנו קשר עם הקהילות היהודיות בחו"ל? הן לא יתמכו בישראל? מה אפשר לעשות? יש הרבה מה לעשות. למשל, להשתמש בטכנולוגיות חדשות. הקהילות היהודיות בכל העולם מתמודדות אם כן עם אתגר הולך וגדל של התבוללות של הדור הצעיר, אתגר שמגיע לעתים לסדות 40, 50, 60, 70 אחוז מהקהילה, והדבר הזה בהחלט משפיע על עתידו של העם היהודי. מה תפקידה של מדינת ישראל בסיפור הזה, אנחנו נצטרך לבוא ולחשוב בהמשך. ראינו על רגל אחת את מצבם של הקהילות היהודיות בעולם. בהפסקה, אני מבקש שתחשבו, כיצד יכולה מדינת ישראל לבוא ולסייע לקהילות היהודיות בהתמודדות עם אנטישמיות, המתמודדות עם אתגרי התבוללות, או אפילו מתמודדות עם אתגרים בריאותיים וכלכליים, כפי שקורה במשבר הקורונה, וכיצד אותן קהילות יהודיות, לדעתכם, גם לאורך השנים וגם בימים אלו, באות ומסייעות למדינת ישראל באתגריה השונים. נתראה אחרי ההפסקה.
שלום לכם. שוב אנחנו במערכת השידורים הלאומית, באזרחות לחטיבה העליונה, ואנחנו עוסקים ביחסים בין מדינת ישראל לבין הקהילות היהודיות בתפוצות. בחלקו הראשון של השיעור עסקנו בהיקפם ובהיכרות עם האתגרים השונים שעומדים בפני הקהילות היהודיות בתפוצות, ראינו את הזהות שממנה מורכבת הזהות היהודית בתפוצות, וניסינו לעמוד באמת על המאפיינים השונים של הקהילות, בדגש על הזרמים הדתיים שבהם. סיימנו את החלק הראשון כאשר הכרנו מספר בעיות איתן מתמודדות הקהילות היהודיות, וסיימנו בשאלה שביקשנו ממנה לחשבו עליה בהפסקה, כיצד מדינת ישראל צריכה לסייע או יכולה לסייע לאותן קהילות יהודיות בתפוצות. כדי להבין את התשובה, נתחיל דווקא מצד השני. מה הקהילות היהודיות בתפוצות עושות למען מדינת ישראל, ולאחר מכן נראה כיצד מדינת ישראל באה ומסייעת להן. כשאנחנו מדברים על העם היהודי בתפוצות, ימי הקשר שלא למדינת ישראל הם כימיה של המדינה. היהודים בכל רחבי העולם, עוד לפני הקמת המדינה, ובוודאי לאחריה, מסורים פעמים רבות ועושים רבות למען מדינת ישראל. אנחנו מכירים בעיקר שני היבטים של הקשר הזה בין היהודים בתפוצות לבין מדינת ישראל, וזאת כמובן מלבד ההיבט המשמעותי ביותר וחשוב ביותר, שזו היא העלייה. 3.5 מיליון יהודים עלו מהתפוצות למדינת ישראל במהלך השנים. אבל גם אותם יהודים שמעדיפים מסיבותיהם הם לבוא ולהישאר כרגע בגולה, בקהילות השונות, באים ומסייעים למדינת ישראל במספר היבטים. היבט אחד זהו היבט של התמיכה המדינית. אני מניח שיצא לכם לשמוע את השם אייפאק, הלובי היהודי או הלובי הישראלי בארצות הברית, אחד מהגופים רבי ההשפעה והמאוד מאוד רלוונטיים לקביעת המדיניות לארצות הברית, המדינה החשובה בעולם, שכמובן יחסי המדינת ישראל חשוב לנו כנכס אסטרטגי מאוד משמעותי. זהו לובי, ארגון מאוד חזק לקהילות היהודיות, שדואג שהממשל, כל ממשל, יבוא ויתמוך במדינת ישראל, והוא מסייע לו במקרים שבהם הממשל מסתייג מתמיכה כזו או אחרת במדינת ישראל. הדבר הזה מושפע עם מה שנקרא הקול היהודי. יהודים רבים בארצות הברית מצביעים לנשיאים או לחברי קונגרס או למושלים בהתאם למדיניותם כלפי ישראל. הדבר הזה כמובן משפיע על אותה מדיניות כאשר מחולליה רוצים לבוא ולזכות בקול היהודי, בתרומות יהודיות וכו'. היבט אחר זו היבט לתמיכה הכלכלית. מאז הקמת המדינה, יהודי עולם העבירו מיליארדי דולרים למדינת ישראל באמצעות מגביות כאלה ואחרות, מגביות שנקראו בעבר בשם המגבית, היום זה נקרא The Jewish Federation, איחוד הפדרציות היהודיות, שהם מסבסדים ומממנים פעילויות שונות בתחומי חינוך, תרבות, רווחה, התיישבות ופיתוח במדינת ישראל, מאז הקמתה ועד היום. אני חושב שאין מקום במדינת ישראל שלא תלכו לבית חולים, או מוסד ציבורי, או ספרייה, או אפילו מתקנים כאלה ואחרים של צה"ל, שלא תראו שם כתובות הנצחה שהן מנציחות את העזרה של יהודי הגולה למדינת ישראל. בואו נראה דוגמה כיצד הדבר הזה בא לידי ביטוי מבחינת היחס של העזרה המדינית של יהודי העולם, ודגש של יהודי ארצות הברית, למדינת ישראל. אבל בפועל, בעשרות השנים האחרונות, יש לקשר בין יהדות התפוצות לישראל תפקיד חשוב מאוד. אבל למה? אם הם לא חיים בישראל, אז מה זה משנה? ראי נועה, גם אם דיוויד וחבריו לא יבחרו לעלות לארץ ולחיות כאן איתנו בקרוב, ההיסטוריה של 100 השנים האחרונות מאז הצהרת בלפור מוכיחה את ההשפעה המכרעת של יהודי התפוצות על הקהילה הבינלאומית בכל הקשור להחלטות גורליות של מלחמה ושלום בין ישראל לשכינותיה. המנהיגים היהודים השפיעו, תמכו ועזרו לוודא שההחלטות הקשורות בעתידה של ישראל יעלו בקנה אחד עם הצרכים שלנו כאן, ולכן חשוב מאוד לטפח את הקשר איתם ולשמור על הזיקה שלהם למדינת ישראל. יהדות העולם אם כן עומדת לצידה של מדינת ישראל בכל צומת שבו אנחנו נדרשים לעזרה מדינית ברחבי, בהתמודדות שלנו עם מדינות ערב מסביבנו, עם איומים אחרים ברחבי העולם, ולא חסרות הזדמנויות שבהן אנחנו זקוקים לעזרה בנושאים האלה. התמיכה הזאת של יהודי העולם, בהחלט היא תמיכה מאוד משמעותית, שמסייעת לנו לאורך השנים. עכשיו נבוא ונעבור לצד השני של המשוואה. מה המשמעות מבחינת יהודי התפוצות של הקשר שלהם למדינת ישראל? מה מדינת ישראל נותנת להם כביכול באותו קשר? ובכן ראשית, מדינת ישראל מחויבת לקבלתם וקליטתם של יהודי התפוצות. יהודי בכל מקום בגולה יודע שבמידה והוא יקלע למצוקה, או במידה ועדיף, הוא יבחר מרצונו החופשי לבוא ולהגיע למדינת ישראל, מדינת ישראל תקבל אותו בדלתיים פתוחות. אני מניח שרבים מכם מכירים או בעצמם עולים חדשים שהגיעו לארץ הם או הוריהם במשך השנים,
והמערכת של מדינת ישראל, החלטת מערכת החוקים שלך, לחוק השבות, חוק האזרחות, מנגנוני העלייה והקליטה, וכל המנגנונים השונים של המדינה, בעצם מגויסים כדי לבוא ולקלוט את היהודים שמגיעים מכל מקום בעולם. להזכירכם משיעורי ההיסטוריה, היו לא מעט תקופות בעם ישראל, שבהם העובדה שלא הייתה מדינה שהייתה מוכנה לקלוט יהודים בעצרתם, עלתה לאנשים מאוד מאוד ביוקר. כמובן שהדבר הזה, עם הקמתה של מדינת ישראל, הפך להיות משהו משמעותי, אפשרות של היהודים בכל מקום בגולה לבוא ולהגיע לישראל בעצרה, או סתם מתוך בחירה. כאשר אנחנו באים ומדברים על הקהילות היהודיות בעולם, אנחנו מדברים לא רק על קבלה שלהם בשעת מצוקה, אלא גם על סיוע חינוכי ותרבותי להם בימי שלום ושלווה. כפי שראינו כבר, הקהילות היהודיות בתפוצות מתמודדות בצורה מאוד מאוד מורכבת עם אתגר ההתבוללות. עם העובדה שצעירים רבים, שפחות מחוברים לזהות המסורתית, הזהות ההיסטורית או הזהות הדתית, הולכים ונטמעים בקרב הרוב שנמצא מסביבם, ולמעשה הולכים ועובדים לעם היהודי. כדי לבוא ולהחזיק את המוסדות האלה, כדי לבוא ולהמשיך ולהחזיק את הקהילות, הקהילות נזקקות להקמה של בתי ספר, מוסדות חינוך, תנועות נוער, פעילויות לא פורמליות, שבמידה רבה מאורגנות ותכופות גם ממומנות בידי מדינת ישראל. לפעמים הדבר הזה נעשה באופן ישיר על ידי מדינת ישראל, משרד התפוצות או אגפים כאלה ואחרים במשרד החינוך, ולעיתים הדבר הזה נעשה באמצעות הסוכנות היהודית, שהיא סוג של שותפות בין ממשלת ישראל לבין הקהילות היהודיות השונות בתפוצות. במסגרת התוכניות האלה, שאולי אתם מכירים בעצמכם, עליכם או על חברכם, על שליחים שיוצאים לקהילות שונות בעולם, או על יהודים מהעולם שבאים ומגיעים למדינת ישראל, ישנו קשר הולך ומתהדק, הולך ומתעצם, שבו מדינת ישראל מסייעת לזהות היהודית בתפוצות. בין אם זה תהיה זהות דתית, זהות ציונית, או סתם זהות לאומית, שתשאיר אנשים בתוך הקשר שלהם למדינת ישראל. כאמור, אחד הגופים המרכזיים שבא ומסייע לנושא זה, זוהי הסוכנות היהודית, ובואו נראה מה היא עושה. הסיפור הזה אינו עוסק בעבר, אלא בכאן ועכשיו. הסיפור הזה הוא לא על מכרים, הוא על משפחה. הסיפור הזה אינו שייך לכל עם האומה, אלא לעם אחד, העם שלנו. אנו דוברים שפות רבות, אך יש לנו גם שפה אחת משותפת. אנו מפוזרים בכל רחבי העולם, אבל חולקים מולדת אחת. ישראל היא הסטארט-אפ הגדול ביותר שנוצר אי פעם, ולכולנו זכויות בקיומה והצלחתה. תמיד נהיה מחוברים אליה, והיא מחוברת אלינו. כל הקשרים הייחודיים האלה משתלבים זה בזה ומרכיבים את הסיפור שלנו. והסוכנות היהודית לארץ ישראל כאן כדי להבטיח שהסיפור הזה יימשך. זו המשימה שלנו, ואלה האנשים שבזכותם היא מתגשמת. אנחנו כאן כדי ליצור קשרים חזקים וארוכי טווח, בכל מקום בעולם ובכל זמן שנדרש. כל אחד מאיתנו, יחד. הסוכנות היהודית לארץ ישראל, אם כן היא אחד הגורמים החשובים בטיפוח הזהות היהודית של יהודי העולם, והיא עושה את זה באמת באמצעות מסגרות חינוכיות שפועלות הן בקרב היהודים בעולם והן בקרב צעירים יהודים מרחבי העולם שמגיעים לכאן. אחת התוכניות המרכזיות שמובילה הסוכנות היהודית, שאני בטוח שיצא לכם לבוא ולשמוע עליה או לראות אותה בפעולה ברחבי הארץ, זוהי תוכנית תגלית. תוכנית תגלית זוהי תוכנית שבמסגרתה שותפות שעולה הרבה מאוד כסף של הסוכנות היהודית, הקהילות היהודיות ברחבי העולם וממשלת ישראל, מביאה לארץ מדי שנה רבבות צעירים יהודים, בעיקר מארצות הברית, אך גם מקהילות אחרות. הצעירים האלה באים וחווים מספר שבועות של מסע מאוד מאוד אינטנסיבי של היכרות עם החברה הישראלית, היכרות עם מדינת ישראל, וחוזרים לארצות מושבם, חוזרים לקהילות היהודיות השונות בעולם, כאשר הם מלאים בתכנים ובהזדהות ובקשר עמוק עם מדינת ישראל. הדבר הזה מאפשר לאותם קהילות, גם אם אותם אנשים בסופו של דבר לא באים ועולים לארץ, לבוא ולטפח את הזהות היהודית של החברים שבהם. בואו נראה סצנה קצרה מאוד באמת מפעילותיה של תגלית. שמעתי על תגלית מחבר טוב שהיה שם, והאמת שאני מודה לו על זה עד היום. כחלק מהשירות הצבאי שלי לקחתי חלק במבצע צוק איתן, הייתי מפקד צוות של 16 לוחמים.
לא יצא לי לדבר על זה כמעט עם אף אחד. דווקא כשלקחתי חלק בפרויקט תגלית עם אנשים שהכרתי ימים בודדים לפני כן, במהלך הביקור שלנו בהר הרצל, בבית העלמין הצבאי, התחלתי להרגיש שזו תחושה כזאת מטלטלת, פשוט גרמה לי לקחת את עצמי הצידה ולהתפוצץ בבכי. גם להם זלגו דמעות מהעיניים, וזה היה לי מדהים לקבל את החיבוק הזה. הייתי צריך את זה. התוכנית המדהימה הזאת, תגלית, באה ולהראות לך כמה אתה צריך להעריך את עצמך יותר על מה שאתה עושה. הקשר המדהים שנוצר בין החיילים לבין המשתתפים הוא אחד הדברים העוצמתיים ביותר בחוויית תגלית. זהו קשר שלא מעט פעמים הפך לעמוק מאוד במיוחד. תוכנית תגלית, כמו תוכניות אחרות שמפעילה מדינת ישראל וממשלת ישראל, היא תוכנית שבמסגרתה, כאמור, מכירים הצעירים היהודים שמגירים מחול, חיילים ישראלים, צעירים ישראלים, חווים בעצמם את הקשר המיוחד למדינת ישראל, בעיקר באמצעות ההקשרים ההיסטוריים, הביטחוניים והצבאיים, וחוזרים לארצה עם חוויות משמעותיות שמסייעות להם בטיפוח הקשר המיוחד לקהילות היהודיות בארצותם, ואולי גם לעם ישראל בכללו ולמדינת ישראל. דיברנו על נושא של היהודי, מדינת ישראל מסייעת בהיבטים כאלה ואחרים של חינוך, דיברנו כמובן על ההיבטים שמדינת ישראל מסייעת בקליטת עלייה. ישנו עוד נושא, ישנו הנושא של ישראל מחויבת לביטחונם של יהודי התפוצות. הדבר הזה הוא דבר חשוב מאין כמותו. מדינת ישראל לא קמה רק כדי לדאוג לארצה, לא רק קמה רק כדי לדאוג לאזרחים היושבים בה, אלא גם לסייע בביטחונו של העם היהודי ברחבי העולם, והדבר הזה גם מוגדר לאחרונה בסעיפים כאלה ואחרים בחוק הלאום. כאשר אנחנו מדברים על מעובדה שמדינת ישראל באה ומסייעת לעם היהודי בגולה, אנחנו מדברים על מבצעי חילוץ, קהילות יהודיות נמצאות במצוקה מאתיופיה או מיוגוסלביה או מרוסיה או מדרום אמריקה או מכל מקום, באות ומחולצות במבצעים הירואיים, במבצעים שעולים הרבה מאוד כסף והרבה מאוד השקעה מצידה של מדינת ישראל, כאשר הם מגיעים לכאן ומתקבלים בברכה כאחים השווים הביתה. אנחנו מכירים גם בהיסטוריה את העובדה שמדינת ישראל סוגרת חשבון עם הנאצים ועוזריהם שפגעו בקהילות היהודיות בגולה, הסיפור המפורסם של משפט אייכמן שהוצא להרוג בישראל, פושעים נאצים אחרים שנעצרו או חוסלו בידי מדינת ישראל במשך השנים. מדינת ישראל, נגיע לכם בסוד, גם בצורות לא רשמיות, באמצעות קשירותי הביון שלה, באה ומסייעת לביטחונם של הקהילות היהודיות בתפוצות, ועומדת בקשר עם הממשלות השונות כדי לבוא ולסייע לקהילות היהודיות בשעה שמתקלות בבעיות של אנטישמיות ומצוקה. חוק העונשין במדינת ישראל קובע דבר מדהים, שכאשר אדם פוגע ביהודי במדינה זרה, אדם, אזרח זר, פוגע ביהודי, אזרח זר במדינה זרה, אם אותו אדם יגיע לארץ והתברר שהוא פגע ביהודי על רקע אנטישמי, הוא יישפט בארץ כאילו הוא בא ועשה מעשה פשע בארץ. בהחלט משהו תקדימי במשפט הבינלאומי. כל הדבר הזה באמת מגיע מתוך התובנה העמוקה של מדינת ישראל, שהיא לא נועדה רק לבוא ולהגן על עצמה, אלא גם נועדה לבוא ולהגן על העם היהודי לדורותיו. לצערנו, לפני כמה עשרות השנים, כאשר העם היהודי היה נזקק להגנה יותר מאי פעם, הסיפור הזה לא היה קיים. אנחנו נגענו באיחור, אבל בסוף הגענו. כאשר אנחנו מדברים באמת על הסוגיה באמת של יהודי התפוצות ומדינת ישראל, ראינו באמת את ההיבטים השונים של הקשר מצד מדינת ישראל, ראינו את הקשר, את ההיבטים השונים של הקשר מצד יהודי התפוצות עצמה, ונשארנו לדבר על השאלה שמגיעה להיבטים הכואבים יותר, האם אנחנו רואים ביהודי התפוצות גם אנשים שיש להם אמירה לגבי הדברים הנעשים במדינת ישראל? האם העובדה שהם יהודים שחיים באמריקה או בצרפת נותן להם את האפשרות לבוא ולהתערב בבחירות במדינת ישראל? לבוא ולהביע דעה לגבי הכרעות פוליטיות כאלה ואחרות במדינת ישראל? השאלה הזו בהחלט היא שאלה מורכבת. לכאורה, מצד אחד הם אינם אזרחי מדינת ישראל, ושלטון העם מתבסס על זה שרק אזרחים הם בעלי זכות בחירה, אתם מכירים את הסוגיה של זכויות פוליטיות. מצד שני, הם חלק מהעם היהודי, חלק מהחלטותיה שמדינת ישראל נוגעות גם להם. לדוגמה, אם מדינת ישראל תבצע פעילות ביטחונית כזו או אחרת, ייתכן מאוד שמי שישלם את המחיר יהיו יהודים בעולם. כאשר מדינת ישראל חיסלה את מזכ"ל החיזבאללה, עבאס מוסאווי, בתחילת שנות ה-90, מי ששילם את המחיר היו בני הקהילה היהודית בארגנטינה, שארגון החיזבאללה בא ופוצץ מספר מכוניות אופק שפגעו באופן קשה באותן קהילות יהודיות. השאלה עוד יותר מסתבכת, כאשר אנחנו מדברים על סוגיות שנוגעות למעמדם של יהודי התפוצות עצמם. שאלת מי הוא יהודי, את מי מקבלים כגר במדינת ישראל?
שאלת הכותל, האם בכותל תהיה אפשרות לתפילה גם שאינה בנוסח האורתודוקסי, בנוסח רפורמי או נוסח קונסרבטיבי. הסיפור הזה נוגע ישירות ליהודים התפוצות, למעמדם בעיני הדת היהודית, מעמדם בעיני החברה היהודית הכללית, ובהחלט יש פה סוגיה סבוכה. האם אנחנו באים ואומרים, חבר'ה, אתם לא בארץ, תגיעו לארץ, תביעו דעה, תצביעו לכנסת, תעשו מה שאתם רוצים, או שאומרים, אתה אמנם מלאם אזרחים ישראלים, אבל יש בינינו קשר הדוק, קשר מתבטא בסיוע שלכם בהיבטים כאלה ואחרים, קשר מתבטא בסיוע שאנחנו נותנים לכם, יש לנו גם מה לשמוע ממכם. בשאלה הזו בהחלט יש שאלה קלאסית, שאנחנו מכירים אותה לפעמים בבגרויות, בסוג של שאלת עמדה. כאשר, דוגמה שלפניכם, שהייתה לפני מספר שנים, על סדר היום הציבורי עולם לעתים קרובות סוגיית מידת המעורבות של יהודי התפוצות וקבלת החלטות במדינת ישראל. כשהטוענים שכדאי לערב את יהודי התפוצות בנושאים שונים, ויש המתנגדים לטענה הזאת. ואת עמדתך בעניין זה. אני מקווה שאתם זוכרים שעונים על שאלת עמדה. ההוראות בנושא זה משתנות מפעם לפעם, כדי לכן כדאי שתבואו ותתעדכנו אצל המורה שלכם, אבל בגדול כאשר אנחנו מדברים על שאלת עמדה, אנחנו צריכים קודם כל לבוא ולהביע את עמדתכם, ואין כאן נכון, לא נכון, יש את העמדה שלכם, האם אנחנו בעד או נגד, לצורך העניין, האם אנחנו בעד מעורבות של הקהילות היהודיות בנעשה בישראל, או שאנחנו מתנגדים לסיפור הזה. כאשר אנחנו באים ואומרים בצורה מפורשת את עמדתנו, אנחנו צריכים עכשיו לבוא מספר, להביא מספר נימוקים מתחום האזרחות. לצורך העניין, אם אנחנו בעד מעורבות של הקהילות היהודיות בנעשה בישראל, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו במדינת ישראל מדינתו של העם היהודי, יש קשר מיוחד בין עם ישראל לבין התפוצות, ישנה השפעה הדדית, צריך כמובן להסביר את המושגים, לאחר מכן לבוא ולהסתכל על הצד השני, להציג את העמדה המתנגדת. אם אני מתנגד לכך שיהודי התפוצות יתערבו במה שנעשה במדינת ישראל, אני אזכיר את עיקרון שלטון העם, אזכיר את עיקרון הכרעת הרוב, אזכיר את הנושא של זכויות פוליטיות, זכויות אזרח, השונות ממי שאינו גר בארץ, וממילא אני אביא טענות כנגד. בסופו של דבר, ההכרעה שלכם. ההכרעה שלכם כאן במבחן, ההכרעה שלכם כאן בלימוד, וחשוב מכל, ההכרעה תהיה שלכם גם כאשר אתם כבר או תהיו בקרוב בעלי זכות בחירה, ותהיו שותפים בהכרעות השונות הקובעות את אופייה של מדינת ישראל. אחד האתגרים הגדולים של מדינת ישראל הוא המשך שימור הקשר המיוחד שלה ביחד עם התפוצות. הסיפור הזה הולך ומורכב וכל פעם מקבל טוויסטים כאלה ואחרים שונים בעלילה. אני בטוח שהאתגר הזה עוד ימשיך לאתגר אותנו הרבה מאוד שנים. אני מקווה שלמדנו ביחד קצת על היבטים שונים שקשורים ליחסים בין ישראל לתפוצות, שיהיה לכם המשך לימוד מזרחות מענה ומוצלח. להתראות.